עורך דין תומר נאור, התנועה לאיכות השלטון, שלום לך. הגשתם עתירה אחת נגד המינוי של מנדלבליט. נכון. ונדחיתם, אבל אתם לא... נמחקנו. נמחקנו, לא נדחינו. חשוב. והגשנו אותה שוב לפני חצי שעה. זה הכל. זה הכל. זה הכל. האמת שזה הרבה נספחים, הרוב זה פחות כתוב. אתם רודפים אותו? אנחנו לא רודפים, חשוב שנציין, העתירה שלנו היא לא נגד מנדלבליט, אנחנו עוד לא שם. זאת אומרת, אני מניח שציפית שאני אבוא ודבר על צינון והרפא, אנחנו עוד לא שם. אנחנו עם כל הליך המינוי כשלעצמו, הוא הליך מינוי פגום, עמוס בקשלים. הגשנו את זה גם שבוע שעבר. לא, אבל ההליך, זה לא המצאה של עכשיו ישבה. לא, קודם כל הממשלה קבע מי יהיו חברי ועדת האיתור, אחר כך הגישו. ואז הגישה שרת המשפטים, אמרה להם שאתם צריכים שלושה. שלושה, ואז היו גם מועמדים... שרת המשפטים דיברה איתם מחוץ לישיבות הוועדה, כנראה מה שאנחנו למדים מהארץ, שזה פגם ראשון. ואז אמרה להם, תמנו לי שלושה, הביאו לה אחד. והביאו לה את השם שלו לפני שהם הביאו לה את העובדה שיש, לה, שיש להם אחד, ואמרה שרת המשפטים, אוקיי, תנו לי לחשוב על זה, מנדלבליט בסדר, אני בסדר עם זה. בוא נגיד ככה, בראשית היה מנדלבליט מזכיר הממשלה, ונתניהו חפץ בו, וגם השרה ילד שקד, ואחר כך קראו כל שאר הדברים. כנראה שזה הדברים. ואיכשהו המעגל נסגר בזה שהוא גם נבחר. תראי, אני... אבל לגופו של עניין, באמת אתה מצפה שבג"ץ עכשיו יתפלפל בכל הסוגיות האלה, הרי זו אג'נדה של הממשלה למנות לה את היועץ המשפטי לממשלה. אז איפה... אנחנו שכחנו, יש לנו זיכרון קצר, אבל בשנת 1997, ינואר 1997, בדיוק לפני 19 שנה, ראש הממשלה הוא בנימין נתניהו, שר המשפטים הוא צחי הנגבי, יושבים איתם גם חבר הכנסת דאז היום שר אריה דרעי, ועוד אחד שנקרא ליברמן, והחבר'ה האלה רוקחים מזימה. נוראה למנות לתפקיד היועץ המשפטי לממשלה את עורך הדין רוני ברון כדי, ואני אומר את זה, לא, אני לא נזהר אפילו כי כבר, יודעת, המשטרה המליצה להגיש כתב אישום שם והיועמ"ש רובינשטיין המליצה להגיש כתב אישום נגד אריה דרעי שם כדי שאותו יועץ משפטי יהיה משרתם של אדונים ויסגור כמה פינות לאריה דרעי, והנה אנחנו נמצאים באותו מקום בלי להאשים חלילה, אנחנו לא יודעים מה הסיפור, אבל יש פה גם את שרת המשפטים וגם את ראש הממשלה שחפצים בעיקרו של יועץ משפטי מסוים, פרסונלי, והם עושים בדיוק את אותם דברים שנעשו לפני 19 שנה. אבל יועץ משפטי לממשלה, לא צריך להיות איש אמונה של הממשלה? צריך להיות איש אמונה של הממשלה, אבל כל הליך המינוי, כמו שאנחנו מכירים אותו היום, ואת אומרת לא להתפלפל, אבל בואי כן נתפלפל. הליך המינוי, כמו שאנחנו מכירים אותו היום, נועד כדי להוציא, לעקור את כל הפוליטיזציה, ואת כל השיקולים הזרים, ואת כל אותם מניעים עלומים ונסתרים, שהביאו אותנו לאותה פרשת ברון חברון לפני 20 שנה, והנה אנחנו נתקלים בהם פה, וזה פשוט מדהים, אותם שחקנים, אותה פרשה, אני שומע את שרת המשפטים מתבטאת בתקשורת. איך מונו היועצים המשפטיים הקודמים? איך מונה ויינשטיין בקודמם? הנה, לדוגמה, אז ויינשטיין, ככה סתם, הגענו להליך החדש שבה ועדה צריכה להמליץ, מגיעה הוועדה לשר המשפטים יעקב נאמן, אומרת לו, תשמע, אנחנו לא מצליחים להסכים על מועמד אחד כמו שביקשת, יש לנו מספר מועמדים שקיבלו שלוש אצבעות, אני מקצר פה תהליך, בוא תגיד לנו מה לעשות. הם לא אמרו לו, יש לנו את ויינשטיין, אמרו לו, יש לנו מועמדים, תורה לנו מה לעשות. הולך ויינשטיין לממשלה, והממשלה אומרת לו, באופן חריג וחד פעמי, ויש החלטה 937 מ-2009, אנחנו מרשים לך באופן חריג וחד פעמי, להיות זה שממליץ, כמו שהיה נהוג לפני ברון חברון. מה קורה פה? מגיעה הוועדה לילד שקד, ואנחנו יודעים איך זה יתגלגל מכאן, וחשוב לומר שאפילו למראית העין הציבורית, לא שכחנו את ברון חברון, יש לנו פה הליך שהוא הליך בעייתי, אפילו למראית עין ציבורית, הציבור רואה את זה ואומר משהו פה לא בסדר, יש פה יועץ משפטי תפור, יש פה יועץ משפטי שזרקו את החץ ועכשיו מסיימים סביבות המטרה, זה לא בסדר. אבל כל מי שמדבר על מנדלבליט, ושוב, אנחנו לא נכנסים עכשיו לא לפרשת הרפז. אני אפילו לא שם. כשהוא היה, כן, כשהוא היה עוד בתפקידו כאלוף בצהל. כפצר, נכון. וגם לא לעניינים אחרים. בסוף צריך יהיה לבחון אותו על פי ההחלטות שלו כיועץ משפטי לממשלה, שהוא גם זה שאמור לפרש את החוק בעבור הממשלה, וגם להיות התובע הראשי במדינת ישראל. בגלל זה אני בא ואומר, אנחנו עוד לא שם. אני לא רוצה לדבר על מנדלבליט, ויש לנו מה לומר כמובן, אבל אנחנו עוד לא שם, הליך המינוי כשלעצמו, וזה חשוב, חשוב, חשוב שנדבר על הדברים האלו, כי אחרת אנחנו עושים לעצמנו פה איזושהי הנחה. הוועדה שנבחרה להמליץ על שלושה, ממליצה עליך, הצהרת משפטים שמחליפה את שיקול דעת הממשלה בשיקול דעת השאלה, אנחנו לא יכולים להרשות לזה לקרות. אגב, הילד שקד בכלל רוצה לחזור לגרסה הקודמת, היא אומרת, זאת צריכה להיות הפרורוגטיבה שלי כשרת משפטים, כשם שהרמטכ"ל הוא המלצה של שר הביטחון, כשם שהמפכ"ל הוא המלצה של השר לביטחון פנים, ככה היועץ המשפטי, זה חלק מהתפקיד. והתשובה שלי בשתי מילים, ברון חברון. פשוט, חד וחלק, ברון חברון. ראינו מה קורה שפוליטיזציה שנכנסת להליך המינוי,
ראינו מה קורה שפוליטיזציה נכנסת להליך המינוי? לא, אבל אתה חוזר לברון רחבעם, ואני מראה לך שיש שורה של מינויים אחרים, שהם כן סוג של אג'נדה של השר הממונה. והנה, אבל יש לנו פה מינוי, את יודעת מה מינוי חפוך, למה שופטים לא ממונים במינוי פוליטי? הרי אנחנו שוכרים שהיועץ המשפטי לממשלה אמור להתמנות אדם שקשיר להתמנות כשופט בבית המשפט העליון. זאת אומרת, ממונה כאן אדם לתפקיד שהוא כמעט שיפוטי, אגב, שיקול דעתו לא נופל משיקול דעתו של בית המשפט. נכון, לא חלילה שאני, לא חלילה שאני מדבר על רמטכ"ל וכאלה שהם לא חשובים, אבל היועץ המשפטי לממשלה, ואגב, ואת זה תגיד גם שרת המשפטים שלנו, הוא אוחז בכובע כפול, שהוא גם היועץ המשפטי לממשלה והוא גם התובע הכללי. עם כל הכבוד, אנחנו לא רוצים שמי שאוחז בתפקיד הזה יוכל להיכנס משיקולים פוליטיים כאלה ואחרים. מנדלבליט יגיע גם לבית המשפט העליון. לא הופתע, לא הופתע. אמרו שהוא משפטן מאוד מוכשר, אני לא אומר שלא. אמרו שהוא משפטן מאוד מאוד מוכשר. שוב, צריך אמנם לדעתנו לעבור את הצינון, לא יכול להיות שהוא, מי שמזכיר הממשלה, מחר קופץ לכובע של זה שמפקח על הממשלה. אני לא אומר לרגע, אין לי פה טענה בסיפור הזה כלפי מנדלבליט, אלא טענה כלפי אנשים מאחורי הקלעים וכלפי הליך מינוי, שלדעתנו חרג מזמן מהמנהל התקין. נראה איך העתירה הזאת תתגלגל. זה מונח לפתחו של בית המשפט העליון, ואנחנו נעקוב בעניין. בימים הקרובים, אני מניח, צריך לרצמאל. כן, עורך הדין תומר נאור, תודה רבה.